ברוכים הבאים, כאן וייט פדר מהאקדמיה לזכרות. נמצאת בבלוג שלנו, מזון הנשמה, והפעם עם סרטון שידבר איתכם על המיתוס שנקרא מיתוס העתיד. אנחנו נקרא לו מיתוס העתיד. בטח אמרתם לעצמכם פעם, אני אעשה את זה מאוחר יותר, אני אעשה את זה מחר, זה לא הזמן, אולי כשילדים יגדלו, כשהתנאים ישתנו אני אעשה את זה. ולמעשה השיחה הפנימית הזאת היא סימן לתקיעות במה שאנחנו קוראים לו מיתוס העתיד. לשים את החיים בהמתנה. לחכות שמשהו ישתנה בעתיד כדי לעשות את השינוי שאתם רוצים עכשיו. ההמתנה היא כמו להיות במערכת יחסים שלא עובדת כבר הרבה זמן, ואתם מספרים לעצמכם שאם תיתנו לזה עוד קצת זמן או צ'אנס, אולי משהו ישתנה, ואולי אתם תקבלו בעתיד את מה שאתם זקוקים לו באמת. אולי זה קשור למערכת יחסים שלכם עם כסף. אתם מספרים לעצמכם, כשיהיה לי מספיק כסף, אני אגשים את החלומות שלי, או כשאני אתחיל את הפרויקט הזה, כשאני חולם עליו, כשמצב המשק ישתנה, ואתם מחכים שמשהו מחוץ לכם ישתנה. ותמיד יש יום אחד. יום אחד אני... אבל צר לי לאכזב אתכם, חברים. אין דבר כזה יום אחד. יום אחד לא נמצא בשום מפה. יום אחד הזה לא קיים. אין דבר כזה יום אחד. אז כשאנחנו משתכנעים שיש דרך כזאת, וזאת המחשבה שלנו שאולי יום אחד הדברים האלה יקרו בחיים שלנו, אנחנו למעשה מאמינים לאותו מיתוס, מיתוס העתיד. עד שיגיע המזל שלנו, ולא בגלל שעשינו איזו פעולה כדי לשנות את המצב, אלא מכיוון שאנחנו תלויים במשהו מחוץ לנו שישתנה. תנו לי לספר לכם משהו. אין דבר כזה עתיד. או כמו שגנדי אומר, העתיד תלוי במה שאתם עושים היום. רק את היום יש לכם, והיום זה הכוח האמיתי שלנו, זה עכשיו, כיוון ששום דבר לא יופיע בעתיד שלך, שלך, שלנו. אם לא יצרנו אותו עכשיו בתודעה שלנו, בפעולה שלנו, אם לא תפעילו את הפוטנציאל הגדול יותר שלכם עכשיו, הוא לא יופיע במה שאתם קוראים לו העתיד. תסתכלו על זרע, כל הצמיחה שלו חייבת לקרות בדיוק במקום שהוא נזרע. אתם לא יכולים להצמיח את עצמכם, את העסק שלכם, את הכישרונות שלכם, את התודעה שלכם, בעתיד. אתם יכולים לצמוח רק עכשיו. כלומר, ההחלטה ליצור את העתיד שלכם בהווה היא המפתח לשינוי שאתם מייחלים לו, לאהבה שאתם מחכים לה, לחלום שאתם רוצים כבר מזמן להגשים. המפתח הוא להתרגש עכשיו ממה שאתם יוצרים, כיוון שאתם יודעים, לא מאמינים, יודעים מה יהיו התוצאות שלו בעתיד, של העשייה הזאת שאתם עושים עכשיו. המפתח הוא להיות בעשייה, אפילו קטנה ביותר, גם אם זה רק לחקור על החלום שלכם, פשוט לפעול למענו כבר עכשיו, ללא קשר לנסיבות של החיים שלכם. אני מבטיחה לכם שכתוצאה מכך המון דברים יתחילו לקרות, אז אל תחכו למחר. מחר לא קיים, רק היום. זה היום שאתם יכולים לזרוע את כל מה שאתם רוצים לקצור. וכשתעשו את זה, אתם תיצרו תנועה, תיצרו מומנטום, ואפילו נקודת מבט חדשה על החיים שלכם. ואם אתם תתמידו, החיים ישקפו לכם את כל מה שרציתם שיתגשם. ואתם תחוו את מה שאנחנו קוראים לו הזכרות. ההזכרות במהות ובגדולה שלכם, באופן כזה שהיקום ירגיש את התדר שאתם שולחים לעולם. ויחזיר לכם את התדר הזה חזרה. אז כאן וייט פדר, מהאקדמיה לזכרות. מקווה שנהניתם מהפעם הזו, ועד לפעם הבאה, יש לי שתי בקשות אליכם. אחת, תירשמו לערוץ היוטיוב שלנו, כדי שתוכלו להתעדכן בתכנים שלנו. ושתיים, אם אתם רוצים להתקדם מהר יותר בחיים, ולהזין את הנשמה שלכם במזון הנכון, אנחנו רוצים לתת לכם מתנה, את ערכת המדיטציות שלנו, שמלווה בצלילים מרפים. אז בשביל שנוכל לעשות את זה, תיכנסו ללינק שמצורף לסרטון, לבלוג שלנו באתר, ותירשמו שם, אנחנו נשמח לשלוח לכם את המדיטציות. עד אז, תאמינו בעצמכם ותקשיבו ללב שלכם. להתראות.